אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה, בזמן מלחמה. נהרגים פה אנשים, נשים וטף. בפרשה שלנו, פרשת בראשית, רואים הסבר לכל מה שאנחנו רואים בתקופה הזאת. הנחש מסית את חווה לאכול מעץ הדת, שהקדוש ברוך הוא אסר עליה לאכול מאותו עץ. ולכן הקדוש ברוך הוא מקלל את הנחש, על קרונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. ושואלים המפרשים, לכאורה זה כללה? זה ברכה. הרי מזונותיו מצויים לו, עפר הרי מצוי בכל מקום. הוא לא צריך לטרוח אחרי פרנסה. אין לו תאוות לשום דבר. מה חסר לו? יש לו הכל. אומרת לנו התורה לא, זה הכללה של הנחש, עפר תאכל כל ימי חייך. הקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את כל השפע האדיר הזה ואל תפנה אליי, אל תתפלל אליי אפילו. לעומת זה אנחנו צריכים לטרוח, להתאמץ להשיג את הפרנסה שלנו, להתאמץ להשיג את האוכל שלנו. כמו אישה שמקלחת את הבן שלה קטן, הילד בוכה, צורח, שורף לו בעיניים. אבל היא יודעת שאומנם עכשיו קצת שורף לו, אבל בסוף הוא יצא נקי. ולכן גם פה. אומנם שורף לנו עכשיו, אבל הקדוש ברוך הוא עושה את זה כדי שנתאמץ, נתפלל ונפנה לקדוש ברוך הוא, נפנה לבורא עולם. ורק ככה נביא את הגאולה במהרה בימינו.